ועכשיו אני שמח להזמין בחורה מקסימה וזמרת נפלאה, דנה ברגר! אתם לא נורמליים פשוט. זה כיף אבל, אתה יודע שזה כיף. איפה את יכולה להיכנס ככה? ממש כיף, אתם רק קצת לא נורמליים. דנה, מזל טוב, גדול מאוד מאוד מגיע לך. גם בת מקסימה בשם ליה, בת חודשיים, הייתה איתנו במשרד. בובה אמיתית. וגם דיסק חדש שיוצא לחנויות. דנה ברגר תוך כדי תנועה. הדיסק החדש שלך. עכשיו אני חייב להגיד לך, אני שמתי לב, בגלל לך בסוף דיסק יש תודות. כן. יש לך תודות. יש לי. יש רשימה של אין ספור תודות. אין ספור. אבל מה ששמתי לי שיש הבדל בתודות. הבדל. באמת. כאילו יש ממש כל מיני סוגי תודות. שימי לי למשל, יש תודה ראשונה מתוקה ומיוחדת במינה לאופר מאירי, שהוא כאילו תותח. המפיק המוזיקלי. תודה לכל מי שניגן איתנו ואבי מעצמו, שזה כאילו טיפה פחות. אבי מעצמו, זה לא סיפור, זה... תודה גדולה חמה ואוהבת ליניב דדון וכל אלה. ואז תודה ונשיקות, כזה רשימה, יענו אלף פרשים. תודה לחיים שמש על החזון והמועד, יענו חיים רק אבי חזון. תודה ענקית ועמוקה למיכאל תפוח, ובסוף תודה לאל. שזה לי הפריע, כי יניב דדון קיבל תודה גדולה חמה ואוהבת. באמת, האל קיבל תודה, יצר אותך, ברא אותך. חיים שמש קיבל חזון ומועד, האל אהב אותך, מה זה? תשמע, כבודו במקומו, הוא אחרון בתודות. כן, אבל... כאילו, הוא המסכם. עשה עבודה יפה, סך הכל, אבל קצת הייתי עושה קצת יותר מיניב דדון, אבל חפיף, חפיף, בסדר. יניב דדון גדול. יניב דדון גדול. דנה לה. לא יודע אם הרבה יודעים, זה כבר הדיסק הרביעי שלך, שזה מדהים, בלי ששמנו לב, הוצאת כבר 4 דיסקים, לא כולל להקת בלגן. נכון. מה זה? לאן אתם לוקחים אותם? מה זה? וואו, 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 מה זה? מה קורה? מה זה? אישור לי מכתב. אתם לא נורמלים? מה זה השטויות האלה? מה זה? אדיר, שלום. אדיר, לא מראיין דנה ברגר, אני מראיין דנה ברגר. תגידו, מה זה השטויות האלה? זה אורחת שלי, אני... שום פנים ואופן, זה אורחת שלי, אני מראיין אותה, מה פתאום? אנחנו נצא להפסקת פרסומות של דקה, ואחרי זה אני מראיין דנה ברגר. טוב, נו. 59. 58. דרגו שבע. דרגו שבע. טוב, באמת, לא, לא הייתה לי מילה, לא יכולתי להגיד כלום. הנה הרעיון. ערב טוב. ברוכים הבאים לתוכנית מדברים עם גרגורי, שבה אנשים מדברים וגרגורי זה אני. והשבוע בתוכנית פינה חדש, שפץ בית, בה אנחנו הולכים ומשפצים בית של חברים טובים והכל על חשבוננו. והיום נראה לכם איך שיפצנו חדר אמבטיה של חבר טוב אמיר מרינסקי, שממשיך לדבר דיבור נגוע. פינת שפץ בית, שימו לב. כמה כיף לשפץ חבר. ועכשיו אני שמח להזמין זמרת ושחקנית דנה ברגר. די, די, שטוטה. ערב טוב, דנה. לפני שנתחיל, בואי תגידי תודה שאת פה. תודה. בבקשה. דנה, אחד שירים יותר יפים שלך זה אתה בא והולך, אתה לא נשאר. מאיפה גנבת שיר זה? אני לא גנבתי אותו, אני כתבתי והלחנתי אותו בעצמי. מוזר. יש לי פה קטע משיר אוריגינל, ממנו גנבת בלי בושה, אתה בא והולך, בוא נשמע. בבקשה, אחד לאחד, אתה בא והולך. לא, אתה טועה, זה בכלל שיר עם רוסי, ממש לא קשור אליי.
זה ממש לא... אין קשר. אתה טועה. אתה טועה. זה מילה חדש. חדש. גרגורי לא מכיר מילה זה. דנה מפסיק משתמש מילה זה. דנה אף מופעת בסדרה עניין של זמן. בעלך סיפר לנו שאת יכולה לשיר שיר נושא מסדרה זה ברוסית. מה? בעלי אמר כזה דבר? תתפלאי מה אפשר לומר שחבר של גרגורי דימה מגיע לביקור עם פלייר ומפתח שוודי. הרבה דברים. קדימה דנה, קחי את הבללייקה, פנקי אותנו ברוסית. לא, לא, סליחה גרגורי, אני באתי לפה לשיר שיר שלי, אני לא באתי לדבר ברוסית ולא לשיר ברוסית. קצת מוזר כל מה שקורה פה, אוקיי? אנחנו נצא להפסקת פרסומות של דקה, ואחרי זה דנה תסלסל ברוסית. פרסומות. חזרנו לפרסומות, דנה כבר עם הבללייקה, קח אותו לאט את הזמן ברוסית. Я хочу, что-то у меня зман, как дела, работа, вахуть. Браво, браво. Ну, а я как как-то все, Дана? Дана, именно к нему добры, мар сидра и нянча зман, саприлану, мефо, ганавт, район на сидра. Дана, сидра и нянча зман, гнува копи, ми сидра, ме корит, ששודרה לפני כמה שנים. בוא נראה קטע מסדרה מקורית. К сведению некоторых, хлеба отчислять больше не буду, а в карауле отстоять в пользу советской власти отстаю. Эхад ле эхад, Вайцман. דנה, שהגעת לפה, הבאת איתה גם חבילה. דימה, מכניס חבילה של דנה. מכניס, מכניס. מה זה חבילה זה? זאת הבת הקטנה שלי, ליה. אני לוקחת אותה איתי לכל מקום. ליה. זה שם לא טוב. בוא נקרא לה לודמילה. דנה צוחק על גרגורי? לא, לא, אבל אתה יודע, זאת הבת שלי, מה פתאום לודמילה, מה קורה פה לזלזל, זה כאילו מתחיל להיות קיצוני. דנה? שתות הכל שמניבת ברדים, שתות הכל שמניבת ברדים. תרזית יא בובת בבושקה, יא תגיד, תגיד יא בובושקה. שתות הבבושקה. נא בבושקה, נא דיוק דיוק דנה בורגה זינינגת, נא פרגי דיוק דיוק בודה בורגר קטינה, נדע. איזוויני, איזוויני, איזוויני. דנה. איזוויני. אני בירכתי דנה לרגל מופע חדש, ושאלתי מה תשאיר לנו. אני אשאיר לכם שיר חדש מתוך התקליט החדש, תוך כדי תנועה. זה שיר טוב או ג'ורה? טוב מאוד, ממש טוב אבל. זה שיר טוב. מבטיחה. את מכירה סיפור דנה נמה דנה קמה? מכירה. אז דנה קמה לבמה ושרה שיר ג'ורה. לא. מה לא? שיר טוב. שיר טוב, קמה ושרה. לא, אני אשאיר מפה, בסדר? אני ככה אני אוכל להיות קרובה לליה, אוקיי? אין מה לדאוג, דנה שרה, גרגורי שומר על לודמילה קטנה. לא, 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 אני לא שרה משם, אני שרה מפה, אני לא זזה מפה, ואני אשמור עליה וגם ישיר, בסדר? אנחנו נצא להפסקת פרסומות של דקה, ואחרי זה דנה תשיר מבמה, בלי להתווכח ובלי ברכיים. דימה, אתה... טוב, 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 לא, בסדר, בסדר, אני ישיר משם, רק תעשה לי טובה. תשים עליה עין, טוב? גרגורי שומר על לודמילה. דנה בורגר, בבקשה. אמא כבר על במה, דוד גרגורי שומר על לודמילה קטנה. לודמילה נותן כבוד לדוד גרגורי. תעשי קופו. קופו. איפה אקדח? הנה אקדח. אתה שוכח לי שום, אתה בוגד בחלום, עומד במקום, נותן למוח להתפזר. לא מי
דופקת ראש. תגידי, זרז מגזבות, אתה רוצה שתגיד לי עודו. תגיד, תגיד, את רוצה לנות מנימה? אתה מושך בחוטים, אתה דוחף ברבקים, מוחק אנשים, נותן לרעל להשתחרר, לא מתייסר. אתה לוקח בקבוק, שם בד בתוך בקבוק, שופך וודקה על בד, מפיק, ועכשיו לודמילה קטנה הולכת ושורפת, מפוצצת גן. סבתא, סבתא, למה יש לך אוזניים כאלה גדולות? כי היה לי דיבור נגוע, וחבר של גרגורי דימה בא וטיגן לי אוזניים בשמן עמוק. תודה ענקית לדנה ברגר, בת חדשה, מופע חדש, דיסק חדש, תודה דנה.